הוא בחר כבדואי להתגייס לצה"ל, ועכשיו הוא נלחם למען ישראל בזירת ההסברה, ועושה את זה בדרך יוצאת דופן. שלום למוחמד כעביה. שלום, שלום. לפני שנתחיל, בואו נראה קטע קצר. انت عراك دولت اسرائيل دولت ابارتهايد صح انت عراك دولت على اي اساس انت تقول لي دولت اسرائيل دولت ابارتهايد اي اساس بيكوز ذيرز اونلي وان دولت ليه انت كنت في اسرائيل انت مين وكيل طيب اشرف من كل الدول العربيه لما بسوريا والعراق سوريا والعراق نص مليون اتقتلوا باربع سنين وينكم ليه بتحكوش عنهم وينكم يا عرب ليه بتحكوش عنهم بتبايش مئود שאתה כיהודי, שהמדינה היחידה שיש לך בעולם, אתה מדבר עליה פה. ומציד דיבתה, זה באמת מבייש. ממש לא מבייש. זה מבייש ועוד איך. יש לך רק מדינה אחת בעולם, אתה צריך לשמור עליה. תשמע, מוחמד, לראות את הדברים האלה, באמת אי אפשר להישאר אליהם אדיש. אני גם חייבת גילו נאות, יצא לי להרצות איתך גם בארצות הברית, ולראות את ההרצאות באמת המדהימות שלך. אתה מתעמת ככה בגאווה עם הכפייה, עם פעילי BDS, לפעמים גם מול פעילים יהודיים שהם מוצאים את דיבתה של ישראל. מה הביא אותך לעסוק בהסברה? את האמת, אני חושב שזה חובתו של כל אזרח במדינת ישראל. אני הייתי, שירתי בצה"ל, בטייסת חילוץ והצלה. אני ראיתי צה"ל מקרוב, הייתי חלק ממנו וחלק מפעולות ההצלה היומיומיות של צה"ל בכל הזירות והגזרות. גם בין אם זה פלסטינים, בין אם זה סורים, בין אם זה הרבה מעבר לגבולות המדינה, אנשים שנקלעו למצוקות. משלחות צה"ל היו בטורקיה, בפיליפינים ובכל מקום, במקסיקו גם בחודש האחרון. כן. ואנחנו... יש משהו נורא מיוחד לראות בחור ערבי-ישראלי שמגיע ומגן על ישראל. רגילים לראות פוליטיקאים, אנשי ציבור, אפילו מלכות יופי לשעבר, והנה מגיע בדואי, לוחם משוחרר, שמדבר על ישראל. אז זו המדינה שלי. אין לי ארץ אחרת. וחשוב מאוד להשמיע את הקול שלי כבן מאותים, כערבי ישראלי, גאה גם בהיותו ערבי, גם גאה בהיותו ישראלי, להשמיע את הקול שלי וללחם באותם אנשים שמשתמשים בי כמיעוט בתוך מדינת ישראל בשביל הפרופגנדה והאג'נדה שלהם. ה-BDS היום משתמש במיעוטים גם בפלסטינים בשביל האג'נדה שלהם, לא מעניין אותם, לא מערבי ישראל ולא מהפלסטינים. ומה שמעניין אותו זה רק האג'נדה שלו והאינטרסים האישיים שלו. לכן אני מגיע, אני אומר להם, חבר'ה, אתם לא תשתמשו בי, אתם לא תשתמשו בקונפליקט הזה בשביל הצרכים שלכם. אני פה, אני חי במדינת ישראל, יש לי זכויות מלאות פה במדינת ישראל. אתה גם אומר, אני ההוכחה שמה שאתם אומרים על ישראל שהיא מדינת אפרטהייד היא לא נכונה. בהחלט, בהחלט. הם כל הזמן אומרים מדינת ישראל מדינת אפרטהייד. ערבי ישראל פה הם נמצאים בכל מקום, במגזר הציבורי ובמגזר הפרטי הם מצליחים ומשגשגים. כן. ועלינו להדוף את כל הפרופגנדה והאשמות האלה. איזה תגובות באמת אתה מקבל? ראינו אותך בסרטון מתעמת עם פעילים אנטי-ישראלים, ככה עם כפייה. איך הם מגיבים אליך? הם לא יודעים איך לאכול אותי. אני מגיע כערבי ישראלי, הרבה מהם לא יודעים שערבי ישראל הם שרתים בצהל, הם חיים במדינת ישראל ומשתלבים בחברה הישראלית ובמגזר הציבורי ובהרבה מקומות, אז הם לא יודעים איך לאכול את זה, אז מתחילים באשמות שווא, מתחילים בהתקפות אישיות, ושאני מגיב להם ואני עונה להם על מה שקורה בעולם הערבי, מה שקורה בסוריה, מה שקורה בעיראק, מה שקורה במצרים, ובכל העולם הערבי, שמה שקורה שם זה בלתי נסבל. ועולם שותק, אז הם לא יודעים איך לאכול את זה. כן, פרשנים שלנו, אני חייבת לשאול אתכם שאלה, חבל שאנחנו לא שומעים יותר קולות כאלה בקרב הנציגים של המגזר הערבי, בקרב חברי הכנסת והרשימה המשותפת. אבל זאת התעממות, הרשימה המשותפת, שהיא זאת שהיום, לפחות באופן רשמי, מייצגת את ערביי ישראל, היא אומרת במפורש, אנחנו פלסטינים, אנחנו לא ישראלים, זה הברוך הגדול, כי אנשים כמו מוחמד, הלוואי והיו הרוב או חצי או שלושת רבעי. תשמעי, יש פה במדינת ישראל יהודים, ויש מוסלמים, ויש נוצרים, ויש חסרי דת, אזרחים נאמנים למדינה שהם חיים בה. אבל ברגע שאתה רואה את עצמך כפלסטיני... אבל אני חייבת באמת משפט ממך, מוחמד, איך אתה מרגיש כשאתה רואה את חנין זועבי מפריעה לחיילים, את חבר הכנסת אחמד טיבי צועד בתהלוכות בדם ובאש נפדית אל אקצה, איך אתה מרגיש? אני מסתייג מכל הפעילות האלה של חברי הכנסת הערבים. חברי הכנסת, אני פה, אני לא מסכים איתך באיזה משפט. אתה אומר, הלוואי ויהיו רוב, או הלוואי ויהיה חצי. ערבי ישראל, רובם, הם חיים במדינת ישראל והם רוצים לחיות תחת שלטון מדינת ישראל והם טוב להם פה. חברי הכנסת הערבים הם נבחרים כי יש, המצב של הבחירות של ערבי, הרשימה המשותפת זה מאוד מורכב. הרבה אנשים בוחרים בהם כבלית ברירה.
כי אין להם בצד השני במי לבחור. אז הם מוצאים את עצמם ובוחרים בהם. יש הרבה קולות בחברה הערבית כמוני, יש הרבה כמו מוחמד קאביה שהם רוצים לשמיע את הקול שלהם, אבל יש כאלה שהם לא רוצים לעלות... רוצו לכנסת, קדימה. כן, אנחנו גם בעד. מוחמד קאביה, תמשיך עם העבודה הטובה, אנחנו מורידים בפניך את הכובע. תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה, ניתן. תודה לכם.